אני חושב, לכם היה יום ארוך, לי היה יום ארוך במקום אחר. מאוד מעניין, מאוד איכותי. אני בטוח. דברים שפרופסור אביעד הכהן מארגן, זה תמיד יוצא דופן לטובה, וישר כוח על הרעיון, על היוזמה, על הארגון ועל פאנל המרצים. אני מתנצל שלא יכולתי להגיע לחלקים היותר מוקדמים, אבל הנה אני מצטרף. אז הנושא שביקשו ממני לדבר זה על תשובותיו ההלכתיות של הרב עובדיה יוסף בנושא רפואה והלכה. אני רוצה לומר פה כמה דברי הקדמה לפני שאני אגע בכמה מהנושאים הללו. קודם כל, די מפליא שהתשובות שלו בתחום הזה עוסקות יותר ויותר בנושאים הקלאסיים שנוגעים לרפואה והלכה, ופחות בנושאים המודרניים שהתחדשו בדורו ובדורות האחרונים. לפחות בתשובות הכתובות שלו ביביע עומר ובאיכה ודעת, אין כמעט תשובות על הנושאים המודרניים. אני יודע שבעל פה הוא אמר כל מיני פסקים לאנשים פרטיים ששאלו אותו, אפילו התפרסמו כל מיני ספרים ליקוטים מדברים שהוא אמר ומישהו שמע וכתב מיד או כתב אחר כך. אני מאוד סקפטי בדיווחים כאלה של אנשים גדולים מהסדר גודל של הרב עובדיה יוסף. אנחנו רואים את זה לדעתי לצערנו להרבה מאוד מהגדולים של הדור הקודם, אם זה הרב אוירבך, אם זה הרב אלישיב, אם זה הרב פיינשטיין, מתפרסמים בשמם דברים שזה שמע וזה שמע, והדברים האלה לא תמיד מבוססים, הייתי אומר אפילו בהרבה מקרים לא מבוססים, ואני חושב שאותו דבר נכון לגבי הרב עובדיה יוסף. אני לא עברתי על כל מה שנאמר בשמו, אבל אני רוצה להתייחס אך ורק למה שהוא אמר, למה שהוא כתב. ואני עברתי על כל חלקי יביע עומר ואיכה ודעת, ויש שם למעלה מ-40 תשובות על נושאים ששייכים לרפואה והלכה. אני לא יודע כמה זמן יש לי, אבל בזמן הקצר שיש לי אני ודאי לא אוכל להציג בפניכם את כל התשובות הרלוונטיות האלה. אני אגיד כמה מהם, ואתה תגיד לי מתי אני גומר, ואת השאר... יש לנו את כל הלילה, אנחנו אחרונים. עוד חזון למועד, כמו שאומרים. עכשיו, כמה מילים על אופי התשובות האלו. התשובות של הרב עובדיה יוסף, בטח בשאלות הקלאסיות של רפואה והלכה, לא שונות מהתשובות שלו בענייני בשר וחלב ובענייני אורח חיים. זה בקיאות עצומה של כל מה שאי פעם נאמר על הנושא הזה על ידי כל הפוסקים שקדמו לו, והרבה פעמים גם על ידי הפוסקים בני דורו, בניגוד להרבה פוסקים חשובים שלא מביאים את עמיתיהם. זה לא לכבודם, או זה לא מוסיף להם, או משהו מהסוג הזה, הרב עובדיה יוסף מביא את כולם. לא תמיד הוא מסכים, אבל הוא מביא את כולם. כך שבנושאים שהוא טיפל, באמת הוא הקיף כמעט את כל מה שנאמר על זה. אבל כאמור מדובר על נושאים יותר קלאסיים ברפואה והלכה, ולא הרבה או מעט מאוד על הנושאים היותר מודרניים. אם תזכיר לי 5 דקות לפני שאני צריך לגמור, אז אני אוסיף דבר שאני הייתי עד לתשובה שלו, וזה אני יכול לדווח למרות שזה לא נמצא בתשובות שלו, ובזה אני אסכם. אז הנה למשל, אני חילקתי את זה לפי השולחן ערוך, נושאים באור החיים, יורדי אבן עזר וחושן משפט. אז נושאים באור החיים, למשל, אודות שאלתו במה שקרה לו לפני מספר חודשים שנפצע בתאונת עבודה ונקצצו כל אצבעות ידו הימנית וכף היד מכוסה ברטייה עד סוף הפרק. האם רשאי לישא כפיו לברכת כהנים, הועיל והודש בעירו יותר מ-30 יום? זאת אומרת, הרי אנחנו יודעים שכהן שיש לו מום אסור לו לעלות לדוכן, כי הציבור שמקשיב לו צריך להתרכז בברכה שלו, אבל אם הוא נראה מוזר, אז ישימו לב למוזרות שלו ולא
ולא ישימו לב לברכה שלו, אבל אם הוא דש בעירו, זאת אומרת, אם הוא מוכר עם המום הזה, אז אנשים כבר התרגלו, אז הם לא שמים לב לזה, ואז מותר לו לעלות. אז הנה פה יש מישהו שמכירים אותו בלי תחבושות, הוא אדם רגיל, ופה קרתה לו תאונה, עכשיו יש לו תחבושת, והוא רוצה לעלות לדוכן. זו שאלה שאני קורא לה שאלה קלאסית ברפואה והלכה, כי היא לא איזשהו פטנט חדש. זה יכול היה לקרות גם לפני 100 שנה וגם בימי חז"ל, זה בעצם אין בו שום דבר חדש מבחינת התופעה. אז הוא באמת מגיע למסקנה שאין עניין של חציצה בברכת כהנים, ואם זה לא דבר מאוד בולט, אז בהחלט מותר לו לעלות לדוכן. אז דוגמה. שאלה אחרת, שהיא באמת שאלה שלפעמים מתעוררת ויש בה בעייתיות מסוימת, וזה מה דינו של חרש אילם שלמד בבית ספר לחרשים אילמים, מתנהג כאיש פיקח ויכול לדבר קצת אלא שאין מבטאו ברור, האם יכול להצטרף לעשרה לכל דבר שבקדושה? כידוע לפי חז"ל יש שלישייה לא מכובדת, חרש, שוטה וקטן, שהם פסולים לכל דבר בעניין, הם נחשבים לאנשים חסרי דעת. אז החרש בימי חז"ל היה ושם הכוונה כמובן לחרש אילם, הוא היה חרש מלידה אז הוא גם לא למד לדבר, חרש אילם לא הכיר את הוויות העולם, לא היה לו שום קשר עם העולם, ולכן באמת בימי חז"ל הוא נחשב לשוטה, אי אפשר היה לקבל עדות ממנו, הוא לא היה כשיר לשאת אישה, לגרש אישה או לעשות כל פעולה אחרת, כי הוא נחשב כמו שוטה וקטן. אחרי שהמציאו את בתי הספר לחרשים, שלימדו אותם שפת סימנים, אחר כך גם השתילו להם שתל כוכלארי ומכשירי שמיעה וכו', למעשה הם אנשים נורמליים לכל דבר ועניין. אבל יש לא מעט פוסקים שאמרו, אם חז"ל אמרו שחרש הוא פסול, אז זה שאנחנו באופן מלאכותי מוציאים אותו מהחרשות, לא הוצאנו אותו מהפסול. וזו הייתה גישה די מקובלת בתחילת הדרך של הטיפול בחרשים. אבל הרב עובדיה יוסף כדרכו מביא את כל התשובות שנכתבו בנושא הזה, והוא מגיע למסקנה שהחרש הזה שכן יכול אפילו קצת לדבר ממה שהוא למד, מותר לצרף אותו לכל דבר שבקדושה, והוא נוטה לטובת אותם פוסקים שהכירו בשינוי שחל במציאות. השינוי הוא לא בהלכה אלא השינוי הוא במציאות. חרש בזמן הגמרא באמת כנראה התנהג כשוטה, אבל כאשר המציאות השתנתה, אז גם ההלכה שלו השתנתה. והרב עובדיה יוסף הולך איתו בעניין הזה. שאלה אחרת היא שאלה שנוגעת לחייל שנפצע קשה בשבת ומבקש שיודיעו לקרוביו שיבואו לבקרו. האם מותר לעשות את זה בשבת? שזו באמת שאלה שקורית הרבה פעמים, שמישהו נפגע, זה יכול להיות חייל, זה יכול להיות תאונת דרכים, והמשפחה מאוד דואגת והחולה, הפצוע, רוצה להפיס את דעתם, וזה דבר מאוד מאוד אנושי. אבל מצד שני, יש פה חילול שבת שלא לצורך פיקוח נפש מיידי, הרי מטפלים בו כמו שצריך. אז הוא פוסק, הרב עובדיה יוסף, אין ספק שאם הרופא אומר שעל קרובי הפצוע להופיע מיד לצורך פיקוח נפש, כגון התרמת דם וכיוצא בזה, בוודאי שמותר לנסוע אף ברכב על ידי ישראל. מי הוא אם הרופא אומר שיש סכנה אם לא יקיימו דברי החולה, יש להתיר לנסוע על ידי נהגות. אז הוא עושה פה שתי הפרדות. מצד אחד, אם הצורך בקרובים הוא צורך בטיפול בחולה, והדוגמה היא לתת תרומת דם, אז זה פשיטה שלצורך הצלת חולה מותר למציל לחלל שבת. אבל אם מדובר פה רק משום טירוף דעתו שהחולה הזה, חולה שיש פה סכנה או פצוע קשה, ומוסיפים לו צער על זה שלא מקיימים את דבריו והמשפחה, והוא מודאג על המשפחה, אז זה יכול להוסיף על מחלתו, אז מותר לעשות את זה על ידי נהג גוי, או אם
אין גוי, אז בדרך שינוי, או כל מיני דרכים שמקילים על האיסור. טירוף דעת בהלכה שווה למצב גופני של פיקוח נפש. השאלה איך מעריכים את טירוף הדעת הזה, האם הפצוע הזה באמת יגיע למצב של פיקוח נפש בגלל מצבו הרגשי שלא מקיימים את דבריו או שהוא דואג למשפחה, אז פה יכולים להיות דעות לכאן ולכאן עד כמה מותר לחלל שבת. דעתו של רב עובדיה יוסף הייתה להקל רק על ידי גוי, יש פוסקים אחרים שהתירו אפילו לנסוע ישירות, כי טירוף הדעת של החולה זה חלק מפיקוח נפש. יש אפילו עוד דעה שמתירה לחלל שבת בדרך הזו, כי אם מישהו נמצא ליד החולה, הטיפול הרפואי בו יותר טוב. אני רופא ואני יכול להעיד את זה מעצמי, שאם אני מול החולה לבד ויש לי לחץ ואני הולך לפה ולשם, לפעמים מזניחים את החולה, אבל יש מישהו שלידו ודואג שיראו את החולה ויטפלו בו כמו שצריך, יש לזה ערך מוסף בטיפול בחולה, ולכן אפילו על הספק, ספק פיקוח נפש דוחה שבת, והדבר הזה מותר. אני אתן עוד דוגמה ששייכת להיום, יולדת שחל יום שלישי ללידתה ביום הכיפורים, ואומרת שהיא מרגישה בטוב ויכולה להתענות, והרופא מאשר דבריה. האם באז מותר לה לצום ביום הכיפורים? לפי חז"ל, יולדת בשלושה הימים הראשונים, היא חולה שיש בו סכנה, ולכן היא חייבת לאכול ביום כיפור. זה בכלל לא תלוי איך היא מרגישה. ובאמת, הרב עובדיה יוסף מביא הרבה שיטות בעניין, והמסקנה שלו היא שאפילו אם הרופא אומר שזה בסדר, ואפילו אם היא אומרת שהיא מרגישה טוב ויכולה לצום, לא צריך לאפשר לה לצום. לכל היותר היא יכולה לאכול שיעורים, אבל היא פטורה מלצום. יש על זה מאמר ידוע של רב חיים מבריסק, שאומר שאם אדם חולה ומצד הדין הוא צריך לאכול והוא צם, אז זה כאילו שהוא צם בי"ג בתשרי, זה לא יום כיפור. יום כיפור הוא צריך לאכול. אתה צמת, לא קיימת שום מצווה, אתה צום בי"ג בתשרי, למה אתה צם דווקא היום? אין לזה שום היתר מצד התורה, מפני שלא לזה התכוונה התורה. עוד 5 דקות, אוקיי. אני אתן לכם עוד דוגמה אחת, והיא הוזכרה קודם בעניין אותה אישה שחייתה בדרך לא צנועה והפילה, ואחר כך היא חזרה בתשובה, והיא נישאה ליהודי שומר מצוות, ונולד הבן הראשון ליהודי הזה, שמבחינתה הוא כבר לא פטר רחם, ובעצם הוא פטור מפדיון הבן, הילד הזה, וכמובן היא לא סיפרה לבעלה מה שקרה לה לפני כן. ולא רק שהוא פטור מפדיון הבן, אלא יש פה עניין של ברכה לבטלה, כי הרי מברכים ברכה על פדיון הבן, ופה אין עניין של פדיון הבן, זה לא פטר רחם, ויש פה עניין של גזל, כי החמישה סלעים שנותנים לכהן, נתנו לו את זה שלא כדין. נכון שהיום הם מחזירים מקוב אחור וזה רק צרמוניה כזו, אבל מצד הדין הכהן יכול לקחת את 5 שקלים, ואם הוא לוקח וזה בעצם לא היה פדיון הבן, אז זה עניין של גזל. ובכל זאת הרב עובדיה יוסף אמר שאפשר להעלים את העובדה שהיא הייתה קודם, הוא נותן כמה עצות איך להתחמק מהאיסורים האלה, אבל עדיין לא לספר לאף אחד ולא לגרום לפירוד בין הזוג הזה, כי שלום בית, על שלום בית אנחנו מוחקים את שם השם בסוטה, לוקחים את שם השם ומוחקים אותו על המים המערערים, שזה איסור גמור של שלא תישא, ובכל זאת עושים את זה בשביל שלום בית. אז פה למצוא איזושהי דרך שלא יגרום להיפרדות, זה דבר נכון. הדבר האחרון שאני רוצה לספר נוגע לקביעת רגע המוות, והדבר קרה בשנת 2008, כאשר היה ויכוח סוער מאוד בין הרבנות הראשית לישראל לבין הממסד הרפואי, ההסתדרות הרפואית.
הרבנות הראשית לישראל בשעתו ב-1987 קיבלה עקרונית את התפיסה שמוות מוחי הוא מוות, אבל דרשה בדיקות מעבר למה שהרופאים עושים בדרך כלל כדי לקבוע בפועל את רגע המוות. הרופאים התנגדו, והיה פה ויכוח של פרסטיג'ה לדעתי. אני הייתי מעורב בזה הלוך ושוב במשך כמעט 20 שנה של ויכוחים למצוא איזושהי פשרה. הרבנות אמרה, א', זה דבר חדש, יכול להיות שאתם עוד לא יודעים איך עושים את זה, ואם אתם רק בעיניים קובעים, יכול להיות שאתם טועים. ובינינו, אנחנו לא נפיץ את זה החוצה, אבל הם גם חשדו ברופאים שהם יעגלו פינות, הם יקבעו את המוות קצת יותר מוקדם, כי הם רוצים את האיברים להשתלה. מטרה טובה, אבל מבחינת ההלכה, הם יהרגו פה את החולה, כי המאמץ עיניו של גוסס, אפילו בשנייה, דינו כרוצח. אז הם רצו לוודא באמצעים שונים, אובייקטיביים יותר, שאכן מדובר במוות מוחי אמיתי. והרופאים אמרו, מה פתאום, מה אתם תגידו לנו איך קובעים הליך רפואי? אנחנו המומחים. אני זוכר, מנכ״ל משרד הבריאות היה דן מיכאלי בזמנו, והרבנים הראשיים אז היו הרב שפירא והרב מרדכי אליהו, ואחרי שהם הוציאו את הפסק שהיה באמת תקדימי, שמוות מוחי הוא מוות, ואפשרו את ההשתלות בישראל, אז הוא בא לרבנים ואמר להם, תודה רבה, כל הכבוד שיש לכם את האומץ לעשות את זה, ואז הם אמרו לה, אבל לנו יש תנאים, אנחנו לא היתרנו את זה ככה סתם בלנק. אז הוא אמר, אני לא מבין, תארו לכם, הוא אמר לרב שפירא, אני בא לבית כנסת שלך, ואני אחליט מתי אומרים אב הרחמים. מה אתה תגיד על זה? אתה תגיד, מי אתה הרופא שתגיד בבית כנסת מתי אומרים אב הרחמים? אני הרב פה, אני אקבע מתי אומרים אב הרחמים. אז הוא אומר אותו דבר, אתה בא אליי לבית חולים, אומר לי, תעשה בדיקות אלה ואלה, כשאני הרופא אומר שלא צריך לעשות אותה, מה פתאום אתה מכתיב לי? טוב, לא ניכנס לוויכוח הזה, אבל בסופו של יום, עתניאל שנלר החליט שאם לא נחקוק חוק, זה לא ייגמר אף פעם. הוויכוחים הלכו הלוך וחזור, בינתיים אנשים מתים כי לא מאפשרים את תרומות האיברים, ולכן הוא ניסח הצעת חוק. ואז היה חלק של אגודה, של מוישה גפני, שרצה לדעת איך הרב אלישיב יורה לו לפסוק איך להצביע, והוא לא הבין מילה מה כתוב בחוק, אז ביקש ממני שאני אבוא איתו לרב אלישיב להסביר לו מה אומר החוק, לא לספר מה היה שם, דבר שהיה מעניין בפני עצמו, ואז אלי ישי היה אז יושב ראש ש"ס, הוא בא לרב עמר שהיה הרב הראשי, ואמר לו, אני רוצה שתפסוק לי איך להצביע על החוק הזה. הרב עמר היה מאוד בעד, ועדיין בעד מוות מוחי, היו לנו הרבה מאוד שיחות על זה, ועד היום הוא, כל מי שפונה אליו, הוא מפנה אליי לוודא שעשו את כל הבדיקות, ואם אני מאשר, אז הוא מאשר שהמוות המוחי הוא מוות ואפשר לתרום איברים. אבל הוא אמר שהוא לא רוצה לקחת את זה על עצמו בנוכחות הרב עובדיה יוסף. והוא לא ידע מה עמדתו של הרב עובדיה יוסף בעניין קביעת רגע המוות. אנחנו מדברים 20 שנה אחרי הפסיקה של הרבנות הראשית, שכל הרבנים קבעו עמדה בזה לכאן ולכאן, ואפילו הרב עמר לא ידע מה עמדתו של הרב עובדיה יוסף. אז הוא אמר, בואו נלך לרב עובדיה יוסף, ומה שהוא יפסוק אנחנו נקבל. באנו לרב עובדיה יוסף, דרך אגב היה אינסידנט מעניין, באנו אליו לבית, זה היה יום שני, והתפללנו אצלו בבוקר, והייתה קריאת התורה. הרב עובדיה יוסף תמיד עלה ראשון, למרות שהוא לא כהן, אבל בתור גדול הדור. לרב עמר היה יורצייט, אז הוא עלה שני, והוא אמר לגבאים לקרוא לי שלישי. אבל אני לוי, אמרתי לו, אני לא יכול לעלות שלישי. הוא אמר לי, לא חשוב, לא חשוב, נתפרדה החבילה. אז פעם הראשונה בחיים ראיתי שלישי בפנים. הייתה לי הזדמנות לראות איך נראה שלישי. בקיצור, נכנסנו לרב עובדיה יוסף, הסברתי לו מה החוק אומר, והוא אמר, ודאי, מוות מוחי זה מוות, ובאמת, אני לא חושב שהוא ידע למה באנו, אבל הוא מיד ציטט את כל הגמרות הרלוונטיות, ואת החתם סופר, ואת החכם צבי, כל הסוגיות שרלוונטיות לעניין הזה, ואמר, ברור, שהכל תלוי בנשימה וכו', וודאי שצריך להצביע בעד. אז אלי ישי אמר לו, אני רוצה את זה בכתב.
אז הוא אומר לו, תדע לך, אני אמרתי לך עכשיו לא משהו פוליטי, זה לא פוליטיקה, זו הלכה, אתה צריך להצביע, מה אתה צריך בכתב? אז הוא אמר לו, אני יודע מה יקרה, אני אצביע בעד ואני אגיד שאתה אמרת, אבל לא יהיה לי שום אישור בכתובים, אז יגידו לי, אתה יש לך כל מיני עסקים, היטאת את דעתו, לא הבנת את דעתו, אני לא רוצה עניינים, יש לי מספיק צרות, אני רוצה בכתב. ואז הרב עמר כתב תשובה מסודרת, שדעתו הייתה כזו מלכתחילה, והרב עמר חתם, והרב עובדיה יוסף חתם, המכתב הזה קיים, פורסם אחר כך בספרו של הרב עמר, וכך הצביעו בכנסת. הנה דוגמה של פסיקה מאוד מאוד רלוונטית ומאוד מאוד חשובה בנושא חדש מאוד, שאין בכתובים של הרב עובדיה יוסף שום דבר על זה. אין תשובה מסודרת של הרב עובדיה יוסף על השאלה הזו שכולם דנו בה. למה אני לא יודע? אבל הוא היה כל כך חד וברור שזה לא שהוא הסתפק ולא רצה שיכתוב משהו שיהיה לכאן או לכאן, ואחר כך אולי אנשים יבינו דברים לא נכונים. הוא היה חד משמעי, לא היה לו שום היסוס בזה. הוא גם חלק על הרב אלישיב, שלא הסכים עם זה. בקיצור, פסק ברור מאוד שאני, אותו אני כן מביא בפניכם, כי אותו שמעתי במו אוזניי, כולל הנימוקים, לא סתם אמירה, וכולל הנחיה להצביע כך. זאת אומרת, זאת באמת הייתה עמדתו. גמר חתימה טובה ושנה טובה. Wow.